שלום לכם, ברוכים הבאים. עוד שבוע מסתיים לו, ויש כמה אירועים שאנחנו חייבים לדבר עליהם. שלום יהורם, מה שלומך? שלום עודד, ברוך השם, הכל טוב. איזה כיף שבאת. מה שלומך אתה? אני בסדר. אני רוצה שאני אתחיל על פרשת בשלח. אנחנו עושים את זה בסוף תמיד, כן. אבל עכשיו יש לי משהו לגלל זה דווקא בהתחלה. אז תלך על זה. אני משנה את סדרי התוכנית. תלך על זה. אני הופך את התוכנית. זה חשוב מאוד. שואלים כל הזמן בפרשה הזאת, כן. איך פרעו, שאחרי 10 מכות בראש כל הזמן, מי דבר מצפרדע, ועוד המכה העשירית, מכת בחורות, שכל בית במצרים זעק לשמיים, והוא באמת אמר, די, תלכו, אני לא רוצה, כן, אני משחרר אתכם, תעזבו אותי. ולא עברו 3 ימים. 3 ימים, והוא לוקח את הסוסים שלו ורודף, מה? אני שחררתי אותם? מה, אני משוגע? אני רודף אחריהם ומחזיר אותם חזרה. 3 ימים עברו אחרי שהוא קבל כזה מכות, והוא הלך וניסה שוב להחזיר את עם ישראל חזרה למצרים, וכעס כשהוא אמר, מה, אני כזה רחרוכי, אני אצטער כמו אחד שוויתר להם, אני לא אוותר, אני מתחרט, אני לוקח אותם, אבל רק עכשיו, מכת בכורות, 3 ימים, איך זה יכול להיות שאתה עדיין עושה את אותה טעות וממשיך ליפול לאותו, הנה, ואחרי זה טבעת במים. אז אמרו, מה זה, זה לא הגיוני. זה דבילי, נכון? זה לא קשור אלינו. זה מישהו מטורף שלא לומד מהלקח שלו. אז הנה תסתכל, ממש. כן. אתה מכיר עלי ירוק? מאז שאני בצבא. נו. יש עלי ירוק. הם אף פעם לא עברו את אחוז החסימה, אף פעם. וגם עכשיו הם לא יעברו, אבל הם רצים. תסתכל, אני אגיד לך עוד מישהו רש. יש ותיקים. הם ממש לא יאהבו את זה שהשווית אותם לפרעה. אז לא אכפת לי, לא אכפת לי. תקשיב, מתקדמת, הלב היהודי, הקול הנשי, כמה, אדום לבן, חזון, כבוד האדם, וכל אלה שלבד, שלח, בוגי, הם לא יעברו, הם לא יעברו, כל אלה שלבד זה לא יקרה, זה לא ישתנה, הם אף פעם לא עברו. בן גביר, כל פעם, זה לא היה מזמן, זה היה לפני חצי פעם שהוא אמר, אני עובר 80,000 קולות. אני חייב להפסיק אותך, אני חייב להפסיק אותך. אני חייב להפסיק אותך, בבקשה. משום שכל מה שאמרת עכשיו, אמר רבי נחמן מברסלב. אמר את זה, ותראה איך הוא אמר את זה. תקשיב. מספר לנו רבי נחמן מברסלב, שהיה מלך אחד שהיה חוזה בכוכבים, וראה שאם לא יקצרו את התבועה בשנה זו עד זה הזמן, תתקלקל כל התבועה. והזמן היה קצר. ונתייעץ לקח קוצרים וליתן להם כל תענוגים וכל צורכם, כדי שיספיקו לקצור קודם הזמן. אבל הם התענגו ושכחו ועבר זמן, ולא קצרו את התבועה, ונתקלקלה כל התבועה, ולא ידעו מה לעשות. שהמלך לא יכעוס עליהם. ואמר להם חכם אחד עצה, המלך אוהב מאוד איזו ציפור, ובזה שיביאו לו את הציפור ישמח, ויחפר לכם על הכל. אבל קשה מאוד להשיג את הציפור. כי היא באוויר, במקום גבוה. ואין להם סולם, והזמן קצר, ונתן להם אותו חכם עוד עצה, שיעמידו את עצמם אחד על חברו, למעלה, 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 עד שיגיעו לציפור. אבל הם רבו. זה עם זה, כי כל אחד רצה שהוא יהיה למעלה וחברו תחתיו. אתה הבנת את זה? ועל ידי מריבתם התרשלו והציפור פרחה, ועל ידי זה נשאר להם רק הכעס מהמלך על התרשלותם מקצירת התבועה. רבי נחמן מוסיף פרשנות ואומר, כי העניין הוא שהשם יתברך ברא את האדם ונתן לו את כל התענוגים, אבל על ידי המחלוקת והקנאה, שכל אחד רוצה להיות למעלה, מתרחקים זה מזה, ואי אפשר לתקן עוד. נחמן מברסלב. מה שתקרא, ולא יסף. נאום פוליטי מהדרגה העליונה, מתאים לימינו אלה. לכתוב בעיתון, פוסטר. ומי צריך לקרוא את זה ולהבין ולהפנים, כי זה לא עובד לשום מקום. תשמע, אני לא מוסיף כלום, בוא נתחיל את התוכנית, אמרתי כל הכל, קדימה התחלנו. ראינו לאחרונה עם חילופי הממשל בארצות הברית, האיראנים הודיעו כבר, שהם רוצים לחזור להסכם הקודם. אני מבקש לומר את עמדתי. עמדה שאני אומר אותה לכל המקבילים שלי כשאני פוגש אותם בכל העולם. חזרה להסכם הגרעין מ-2015. או אפילו אם יהיה זה הסכם דומה עם מספר שיפורים, היא דבר רע ולא נכון. הרמטכ"ל שלנו אמר אביב כוכבי, כן. הוא גם עכשיו פוליטיקאי, כך אומרים. הוא פוליטיקאי, תשמע,
הוא נכנס לפוליטיקה. תראה, אני אגיד לך, הדמות שניבטת מן המסך, שהאיש הזה, אני לא מכיר אותו, אבל הדמות שניבטת מן המסך היא של איש מאוד מאוד שקול, מאוד מאוד אחראי, שלא מרבה לדבר, כמעט שהוא לא מדבר. ועושה לי רושם כזה שכבר הוא מדבר, כנראה שהיה צריך לדבר. אתה מבין? זה איש... עכשיו, אני יודע, המהומה מסביב לדבר הזה, שהוא לא יכול היה לדבר סתם, הוא היה צריך... קודם כל, מישהו מעליו היה צריך לעשות משהו, ואחר כך השליחים בארצות הברית היו צריכים לעשות משהו, ואיך הוא קפץ פתאום ועשה... אני, שמה, מהיכרות של זה שמעליו, הוא לא היה אומר את זה ככה, בלי שזה זה שמעליו יודע אל נכון בדיוק מה הוא הולך להגיד. אבל אני חושב על דבר אחר. אחר והוא אמר משהו ברוח מאוד מאוד מסוימת. מה היה קורה? תחשוב על זה. אם הוא היה אומר בטלוויזיה ככה, אני חושב שהאיראנים הם עם מאוד מאוד חביב. ואני חושב שהם פשוט אין להם שום פצצות ואין להם שום דבר. בסדר. וההסכם שעשו איתם הוא בזמנו יופי. הוא מצוין וצריך רק להחמיר בו. כן. מה היה אז קורה ומי היה אומר מה בסיטואציה הזאת? שאיננה זהה לסיטואציה של השלטון היום. תחשוב על זה, חומר למחשבה. אני יודע מה היה קורה, הייתה שמחה גדולה. מה זה שמחה? וואו, סוף סוף. איזה רמטכ"ל מצוין יש לנו. סוף סוף הגיע איש חכם. סוף סוף הגיע איש חכם למטכ"ל. אז אני גם חייב להגיד לך שאני, אז אני אומר את זה מתוך המשפחה שלי. לא יודע, לא מכיר אותו גם, אבל כמו שאתה אמרת, נראה רמטכ"ל כל כך אמין, כל כך רציני. הוא לא מדבר, הוא לא מדבר בכלל. עכשיו, אם הוא כבר דיבר, כנראה שנדע משהו בעוד הרבה הרבה ימים, בספר זיכרונות של מישהו שיכתוב, שזה היו ימים מאוד מאוד מחויבי המציאות שהדברים האלה יאמרו. ככה אני חושב. אבל זה קצת מזכיר איזה פוליטיקאי אחר שאומר אותם, זה פסול כי הכל פוליטי. כל מה שקורה זה פוליטי. שמע, אי אפשר לזוז. ואם זה חשוב שזה יאמר וזה פוליטי, אז מה זה אומר? שזה לא יאמר? מה זה אומר שזה פוליטי? שכל מה שפוליטי הוא פסול עכשיו? הכל, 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 הכל. עכשיו אנחנו יושבים פה, זה לא פוליטי. יש בזה משהו פוליטי. אז צריך להוריד את התוכנית. צריך להוריד הכל. צריך להפסיק לנשום. המצלמה זה לא פוליטי. תסתכל עליה, על המצלמה. תראה עכשיו, אדום פתאום. מה זה אדום? הפועל. זה פוליטי. זה פוליטי. אי אפשר לזוז. תראה לי. אז בוא נחיה, ופוליטי, איך אמרת השבוע שעבר? שיהיה פוליטי. אז שיהיה פה בסדר. אם זה טוב, אז שיהיה פוליטי. אם זה טוב, אז שיהיה פוליטי. שיהיה פוליטי. בוא נמשיך הלאה לדבר הבא, בבקשה. אני גר בבני ברק. יש לנו שתי בעיות. בעיה אחת, אנחנו נראים אותו דבר. אז אם רואים מישהו שמשתולל ועושה דברים שאסור לעשות והוא אלים, אז זה אני. הוא נראה כמוני. זה דבר אחד. והדבר השני, אנחנו הולכים עם נתניהו. זה תמונת המצב. כל הניקוז שרק לא נתניהו עכשיו מתלבש עלינו. אם אנחנו היינו הולכים עם בני גנץ, שלפי דעתי הוא לא מתאים להיות ראש ממשלה, הוא גם לא מתאים להיות חבר כנסת. אבל אם היינו הולכים איתו, לא היו התקפות נגדנו. מילה אחת לא שמעתי בדיון הזה על זה שחופי הים בתל אביב היו מלאים. לא שמעתי. אין לך דבר יותר נורא מהכללה. הכללה זה דבר מאוס. מה אתה יודע, מה שראינו זה את האוטובוס הזה. אנחנו לא ראינו, לא ראינו את האחוז הניכר, הגדול, הרחב של הציבור הזה במאה שערים ובבני ברק. לא ראינו אותם, כי תמיד זה כך. כי תמיד מראים את היוצא דופן. זאת היא הכללה. תמיד הצועקים, הבולטים, האחרים, תמיד נותנים איזושהי אשליה שכך נראה כל הציבור הזה. הכללה זה דבר מאוס, דבר איום ונורא. תשמע, תשמע, איך אמרו שם? אמרו, וילינו, וילינו כל העדה, כל העדה על משה ואהרון. והזכירו לו את סיר הבשר שבמצרים. תחשוב רגע, וילינו כל העדה. זה יכול להיות שזה היו איזה ארבעה חבר'ה שעשו צעקות נוראות ונרשמו בהיסטוריה. למה? כי הם צעקו. הסיפור הוא מאוד מאוד פשוט. לא תמיד, לא תמיד כל ישראל בקוף זה כל ישראל בחף.
זה הרעיון, צריך את זה תמיד לזכור. כי הדברים היפים, הבתים, הכביש של, של, של בני ברק, שפתאום אין בו נפש חיה, אין מה לצלם, כי זה לא מעניין, כי כל הארץ כך. אוטובוס בוער, כן יצלמו, ולכן אני שוב חוזר ואומר, אסור להכליל החרדים, הערבים, עדות המזרח, השמאלנים, הימני, אין. אין, זה ציבור, זאת רקמה אחת של כולנו, שיש בה כל מיני דברים יוצאי דופן. ויוצאי הדופן תמיד מכלילים על הכלל. וזה חטא, חטא גדול להכליל. זה, אני עובר כבר ברחוב הרבה זמן בתקופה, בשבוע האחרון, ומאז שריפת האוטובוס שבכלל הייתה שלדתי של איזה אנרכיסטים, עבריינים, בכלל לא ראיתי שהם שומרי תורה או מצוות, לא נראו כאלה, אבל לא חשוב. אתה, אומרים, אתה ראית חברים שלך? כי אני אומר, חובש כיפה, אז כל החברים שלך, תראה מה, מה הם עושים, איזה יופי, איזה קהילה נהדרת בחרת להיות בה. אז, אני לא יודע מה זה הקהילה הזאת, אני יודע שבחרתי בתורה שדרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. אני בחרתי בתורה שאומרת שאדם לא יקום ולא ייתור, ואל תשנא את אחיך בלבבך, ואהבת לך כמוך, ואל תעשה לך וכה מה ששנו עליך. זה התורה שאני מכיר. ואדם שהוא לומד תורה, לא כתוב שהוא הולך להרביץ אנשים ולשוטרים ברחוב, ולא כתוב שהוא הולך לשרוף אוטובוסים בבני ברק. אין את זה בהלכה שלנו. ברוח הדברים שאתה אמרת עכשיו, ממש הזכרת לי, אחת הסיבות, תשמע, הייתי 10 שנים הייתי בעיריית ירושלים. 10 שנים. ואחת הסיבות שהחלטתי לעזוב, זה היה עניין ההכללה. מישהו כנראה שנפגע מן העירייה. ואני די מפונק, אני בא ממקצוע של, של פינוק. ואני זוכר שירדתי לאיזה חנות, שם חנות של אור או משהו כזה, ואיך שנכנסתי, אני מחכה לה, וואו, אהלן, ואומר לי בעל החנות, אתם כולכם, כולכם גנבים, כולכם. תשמע, אני יצאתי, ומצאתי את עצמי עומד בצד דומע. למה הוא אמר לי את זה? גנב? בכלל אני מתנדב. בכלל אני מתנדב, חבר עירייה זה מתנדב. אתה מבין? כל חברי המועצה הם מתנדבים. סגני ראש עיר וראש עיר הם בשכר, אבל האחרים מתנדבים. אני גם מתנדב, והוא גם אומר לי, אתם כולכם, כולכם גנבים. תשמע, זו הייתה סתירת לחי עם דלי של מים קרים על הפרצוף. הכללה. זוהי הכללה. אז אני אומר לך יותר מזה, אני לא רואה ש... אתה יודע, כשאתה מתפלל, אומרים שאתה רוצה לדבר עם הבורא בתפילה, אתה חייב שהפה שלך יהיה נקי. אתה חייב להיות יותר זך כדי לבוא ולעמוד ולבקש ולהתפלל ולספר על... ולדבר עם הבורא, עם משהו הרוחני הגבוה הזה, אתה צריך להיות זך. ואתה לא יכול לדבר איתו שלפני רגע צעקת וקיללת וגידפת שוטר. אומרים שעדיף להיות מן הנעלבים ולא מן העולבים. ואתה רואה אנשים בטלוויזיה שצועקים ומקללים מהעם שלנו שוטרים שעושים את העבודה שלהם. והם עכשיו עוד רגע נכנסים למנחה להתפלל. איזה מנחה תהיה להם? איזה תפילה תהיה להם כשהם הרגע עכשיו גידפו את השוטר והם קללו אותו בקללות שגם אם אתה צודק, הפה לא סובל. אתה יודע, משה רבנו אמר למרים, אל נא רפא נא לה, היה צריך 5 מילים כדי שהכל יהיה בסדר, שתצא מהצרעת. כי הוא היה כזה זך ונקי, שרק 5 מילים והכל בסדר. ככל שאתה יותר זך, ככה התפילות שלך מגיע יותר גבוה. כשאתה בא למכות ואלימות וכללות, אין לך סיכוי לעמוד מול הבורא. עכשיו, ככה אנחנו מחונכים. אנחנו עברנו, באמת, המשפחה שלי, באנו ממקום אחד, לא היה פשוט לעבור את מה שעברנו. הילדים לומדים במוסדות חרדיים, זה לא היה לנו פשוט. ועכשיו שאנחנו שם, פתאום כביכול, זה לא בסדר, כי תראו מה אתם עושים. אתם מקלקלים את המדינה. אתה מכליל, אתה אומר אתם, תיזהר. אומרים את זה עליי. אתה צריך להתפלל היום, אתה לא תוכל. דיר בלק. נכון. אתה רואה? זה לא יפה. בוא נתקדם. אז פרסומות, ומיד חוזרים. אתכם ואתם איתנו בהמשך אירועי השבוע. יורם, איך הסגר? אתה מתגבר על הסגר? קשה לך בסגר? מה זה מתגבר? מה זה שאני אעשה?
אין מה לעשות. אין בבית, אני עם מסכות, ואני נשמר לנפשי, מה שנקרא. אבל אין סגר. דיברנו על זה כבר, אין סגר. אז כשאתה מדבר, תראה מה יולי אדלשטיין אומר על הסגר. בבקשה, יולי אדלשטיין, בבקשה. בבתי החולים המצב מאוד קשה. מצב שעוד לא היה כמותו מאז פרוץ המשבר. יותר מ-1,100 חולים קשים במחלקות הקורונה, מתוכם גם מאות חולים במצב קריטי, מונשמים או נמצאים בטיפול נוסף זה או אחר. בלי ירידה משמעותית במספר הזה, בלי ירידה משמעותית במספר המאומתים היומי, שבהכרח מביא גם עוד חולים מאושפזים ועוד חולים מאושפזים, אנחנו לא נוכל להפסיק את הסגר. ימשיך הסגר. חבל לומר את הדברים. למה? כי אין סגר וכי לא יהיה סגר, כי פועלות פה שתי מערכות. זה ממשרד הבריאות והמומחים של משרד הבריאות, שבאים ומספרים לנו כמה הכל נורא, ואז יש את המערכת המקבילה, שזה חברי הכנסת והוועדות וכו' וכו', שאלה אוסרים ואלה מתירים. זאת אומרת, אלה מחליטים בית ספר, לסגור באופן מוחלט ילדים חולים. לא, אבל בוא ניקח רק כיתה ב' וג' בשעות 7-9. זה בסדר. כן, זה בסדר. ואז, וילדים בגיל, זה, בגיל 9-12, וזה נפתח. הנה חור בגדר, והגדר מתחילה להיפתח. שדה תעופה. אטום, עם חומה, לסגור הכל. אוקיי, זה המערכת אחת, באה המערכת השנייה, המערכת שמתירה ואומרת, זה בסדר, אבל רק אלה שמאוד מאוד מתגעגעים הביתה, או אלה שקנו כרטיס פרטים עד יום שלישי, עד יום שני, הגבולות פתוחים, כל מיני, הכל, עכשיו סגרו אותם. דרך ירדן. זה שתי מערכות שאחת אוסרת ואחת מתיר. אתה יודע מה, למה זה דומה? למגנט, מגנט הפוך. אתה יודע? הפוך. לא מתחבר. זה לא מתחבר. אם זה היה צריך מתחבר, אז הם היו עומדים יחד בהרמוניה. זה עובד ככה, ואלה בורחים. אלה אוסרים ואלה מתירים. סגר. מה סגר? אתה יודע מה? באנו לפה, הם פקקים. אין שום סגר. זאת אומרת, אנחנו בתיאוריה, לא במייסה. נמשיך. נמשיך, יהיה עוד סגר ועוד סגר ועוד סגר. זה לא ייגמר. אבל לא מתווכחים ביניהם. עכשיו, יש ויכוח סוער, אם להמשיך עוד 4 ימים את הסגר או לא. על האין סגר שאין... בסדר, אז אם יחליטו שכן, עוד 4 ימים, נו. זה ישנה משהו? לא. ואז אחרי זה על עוד 3 ימים. אז לא צריך להפסיק עם הסגר. ואחרי זה בבתי הספר, נפתח אותם, לא, נפתח אותם רק ככה, לא נפתח, בשדה תעופה, עוד פעם, נפתוח רק למטוסים קלים, לא, רק למטוסים יותר גדולים. זה לא עובד. זה לא, לצערי. אז תשמע. לכן הוא אומר, זה נורא והיום, בתי חולים מראים תמונות שאלוהים ישמור מה אנחנו רואים שם, וזה שום דבר, וזה לא עוזר. לא מטריד. זה לא עוזר, יש דבר אחד שהוא היום ונורא. חוסר אמון. חוסר אמון. אני זוכר את הסגר הראשון, כולם פחדו באמת. הייתי כבר בכמה מעמדים השבוע, שהיו בו המון אנשים ללא מסכות, ואני הייתי החייזר היחיד שהיא מסכה. ואתה עם שני חיסונים. והרגשתי, ושתי חיסונים, כן, והרגשתי, הרגשתי כמו איזה מין הזוי כזה, מסתובב עם מסכה. אין כבר, אתה לא מרגיז את זה, שהוא הולך ומקפיד על הדברים. אין כלום. אין כלום. אין כלום. אז תשמע, אבל דבר אחר כן צריך להגיד, שיש לנו 3.5 מיליון אנשים שהתחסנו. איפה זה בתוך כל המערך הזה? לא יודע, בתור מה אתה שואל אותי? אני לא, תשים לב, כולם רופאים. עם ישראל נהיה רופאים. המוטציה, לא, זו המוטציה הבריטית, לא, זו המוטציה האוסטרלית. מקדם R, שמעת על זה? מקדם R, מקדם R. אז תקשיב מה אני אומר לך עכשיו. ואני ככה אומר, זה מה שדעתי. זה שאנחנו בחוסר אמון מול הפוליטיקאים, מול המנהיגים, בסדר. אבל יש פה דבר יותר גרוע, ואני ככה חושב. אני חושב שהרופאים, עכשיו נדבר על הרופאים, המקסימים שבאמת עושים כל מה שהם יכולים ורוצים למעננו, וצריך להודות על כך מאוד. אבל לדעתי, אין להם מושג בכלום. הם לא יודעים. הם לא יודעים כי הנגיף הזה משנה את צורתו כל דקה, מביא מוטציות, והם באמת לא יודעים. אני חושב שהם לא יודעים כלום. לא באשמתם. אמרתי, חוסר אמון. זה הסיפור, זה חוסר אמון. גם ברופאים. כי הדעת נשתנתה מהכה להתם, אם כן מועיל, לא מועיל. עכשיו מדברים על כך שמאחר ואנחנו מחוסנים כל כך והרבה, המוטציה שתצא מזה, הווריאנט
שיצא מזה, יהיה הכי חזק. והוא הכי מסוכן. הכי חזק והכי מסוכן, כי הוא קיבל בומים של פייזר, של חיסונים, הוא יהיה הכי חזק. אז לך, לא יודע. אני שמעתי משהו אחר. הנה, על פייזר, עכשיו הם אומרים, תשמעו, זה עובד על הכל, אבל הווריאנט הדרום אפריקאי, זה לא כך עובד. אז מה הפייזר הולכים לעשות? תהיה זריקה שלישית, חיסון שלישי, שיהיה גם טוב לווריאנט האפריקאי, לדרום אפריקה. זאת אומרת, אנחנו כבר לקראת, אז אחד אומר עוד זריקה, חלק אומרים שבמודרנה זה גם לא יעזור, צריך זריקה שלישית, ואחר כך שאנחנו אומרים שאולי השלישית תביא וריאנט רביעי. אז הקצור, הכוכב. אנחנו לא יודעים כלום. הכוכב הגדול של הזמן הזה הוא אומרים. אומרים, תכיר לי את אומרים הזה, שאני אשבור לו את העצמות פעם. אומרים ש... אומרים שהווריאנט, אומרים שפייזר לא... מי זה? מי זה אומרים? בוא נדבר איתו עם האומרים הזה. אז תשמע, הכל בסגר, אבל אין סגר. הכל בסגר, אין סגר. אבל בסגר הראשון נסעתי לפה לערוץ 20 בפעם הראשונה, שידרתי פה, הרגשתי שאני נוסע ביום כיפור. הרגשתי יום כיפור, שעליתי על האוטו, ואני נבד, נוסע מתל אביב לירושלים. באמת היה, זה היה באפריל 2020. לא, היום כבר לא. היום, וזה אותו סגר, וזה היה סגר, אז לא היה סגר מהודק. זה סדר מהודק. מהודק מאוד עכשיו. תשמע, הייתי בפקקים בדרך ואיחרנו. אז הנה, אין מה לעשות, נעבור לקטע הבא. השם ירחם. מה? השם ירחם. השם ירחם לקטע הבא. אומרים ש. אומרים ש, בבקשה. אנחנו כבר במרץ 2020, תחילת הקורונה, היה לנו דיון נרחב על העברת מנשמים לחמאס. ודיברנו על חשיבות ניצול ההזדמנות של משבר הקורונה כדי לייצר פתרון הומניטרי לשני הצדדים. לפני כמעט חודש שבה הגשנו לצערנו, נאלצנו להגיש עתירה נגד מדינת ישראל, שדורשת לעצור את השבת התמיכה ההומניטרית, לא רק בקורונה, אבל באופן כללי במוקד הקורונה. המדינה הודיעה, הפרקליטות הודיעה מטעם המדינה, שמדינת ישראל לא מתכוונת להעביר חיסונים לרשות הפלסטינית ולעזה, ושבוע אחרי זה התקנה שהממשלה דווקא כן מעבירה חיסונים, גם לרשות הפלסטינית, ובשבוע האחרון גילינו שגם לעזה. טוב, מחסנת עזה או לא לחסנת עזה? תשמע, זה שני דברים. אחד, זה מלכוד. זה מלכוד, לא נחסן אותם, ושם תהיה מגפה חזקה, זה משליך עלינו. כי אנחנו ביחד. אבל אני חושב שזה רגע שלא יחזור. אם אנחנו מדברים על איזה מחווה הומניטרית, זה בדיוק הרגע לדבר על גולדין ושאול, להגיד, אנחנו באים עליכם... ואנחנו מבקשים מחווה הומניטרית כנגד המחווה ההומניטרית שאנחנו הולכים. זה הרגע, אין יותר. אם זה לא יהיה ברגע הכל כך קשה הזה לעזה, לרשות הפלסטינית, זה כבר לא יהיה. זאת אומרת, זה הרגע. ואני חושב שצריך לנצל את הרגע הזה. כי אם זה לא יהיה עכשיו, אחרי מחווה כזאת של חיסונים, אני כבר לא רואה שזה יקרה. אבל אם הם לא יסכים, צריך לנצל את זה. נעשה אז. בתור מה אתה שואל אותי? בתור עניה? אתה אולי תושיע אותי, יואב. אני פה, כבר אין לי מי להביץ. הם לא פועלים ממקום של שכל, הם לא פועלים ממקום, הם פועלים ממקום של נקם, ממקום שאין בו היגיון, שאין בו היגיון. ולכן אני אומר, זה המלכוד. הם יאמרו לנו לא, ואז פתאום תהיה שם מגפה נוראה, שכל הרופאים של ארץ ישראל יצטרכו לנסוע לשם, כדי שזה לא יבוא לכאן. ובעולם אומרים שאנחנו... זה המלכוד. אומרים שאנחנו אנטישמים בעולם, אנחנו אנטישמים שאנחנו לא עושים את הפעולה ההומניטרית הזאת. בסדר. כועסים עלינו שאנחנו לא... זה ברור שצריך לחסן את האנשים שם, את התחלואה הזאת. העולם מזמן כבר יחזב אותנו עם הדעות שלו, וכל נטיותיו כלפי ארץ ישראל. עזוב, העולם. למה יש שם שני חיילים שהם עוד לא החזירו אותם? שני חיילים, ותראה מה כבר עבר על הארץ הזאת, מה כבר לא קרה, והם לא מחזירים אותם. זה בא מאיזה מקום הכי רע שקיים במין האנושי. זה אי אפשר להבין בכלל. אי אפשר להבין את זה. החוק הבינלאומי מחייב אותם, נותן לנו מידע עליהם. מחייב אותם. החוק הבינלאומי, בסדר. מצד שני, בהג הולכים לתבוע אותנו על פשעי מלחמה. אתה מדבר איתי על חוק בינלאומי? בחייך, עזוב. נגמר. יא, שכח מזה. לא ילך. רק להביא הנה את גולדין ושאול. להביא אותם. זה הרגע. זה הרגע. אמן. יאללה, לקטע הבא. 76 years since the liberation of Auschwitz-Birkenau, the greatest symbol of Nazi evil,
We stand united in our shared commitment to preserving the memory of the Holocaust and fighting anti-Semitism. We pay tribute to the survivors who represent the triumph of humanity over hate and whose inner strength inspires us all. We renew our promise that their legacies will live on and that their testimonies will forever stand as a wall against those who would deny the past. מה? השואה. תראה, יום השואה הבינלאומי החל כיום זיכרון לשואה היהודית. ככה זה התחיל. זעקה על השואה היהודית שעברה על העם היהודי. עכשיו, היו בכל מיני מקומות, בכל מיני מוזיאונים בעולם, היה רצון לפתוח את הרעיון הזה של הזעקה הזאת היהודית לקהלים חדשים. כדי לחשוף את זה לקהלים נוספים, היה צריך להוסיף נושאים של פורענויות בעולם, של סבל עולמי, של שנאת האחר. ואז יש לך פתאום מוזיאון, למשל, של ויזנטל בלוס אנג'לס, שהוא מוזיאון השואה, אבל הוא נקרא מוזיאון לסובלנות. זאת אומרת, מה שקורה הוא, שזה התחיל עם השואה היהודית, אבל איפשהו התערפל הסיפור היהודי, היהודי, השואה היהודית. כי באים ואומרים לך, מה הסיפור הזה? היו במלחמת העולם השנייה מיליונים, עשרות של מיליונים שנהרגו. 6 מיליון, זה נורא, אבל 6 מיליון. ואז אתה בא ואתה אומר, עשרות המיליונים נהרגו בקרב. 6 מיליון נהרגו מתוך תוכנית מאוד מאוד מדויקת של הכחדת עם. על הזקנים שבו ועל טפו וכל מי שרק נמצא שם, למחוק עם. אי אפשר שהדבר הזה לא יקבל בידול מסוים ושונה מהסך הכל הכולל של אותו יום השואה הבינלאומי. זה פתאום אתה שומע מוזיאון סובלנות פה וסובלנות שם, ויש המון פורענויות, ויש כל מיני דיבורים על האחר המופלא. זה בסדר, זה צריך להיות. זה צריך ללחום את המלחמה הזאת בכל הכוחות והמלחמות שאפשרי. אבל העניין היהודי, השואה היהודית, חייבת להיות במרכזו של הרעיון הזה, היא אסור לה שתתערפל ושפתאום היא לא תהיה בדיוק ברורה בתוך המערכת והמכלול הכולל. זה מה שאני חושב. לשמור על השואה היהודית. נדמה לי שאיפשהו גם המילה הזאת כבר הפכה להיות יש בה איזה זילות בגלל זה. זה מה שקרה שם, וואו, זה שואה, וזה זה, וזה, זה שואה. אתה לא יודע מה שקרה לו, זה שואה. אי אפשר את המילה הנוראה הזאת, הכל כך יהודית, להשתמש בה בתור איזו מצוקה של מישהו, מאוד לא, מאוד לא שואתית, הייתי אומר. וזה מה שקורה. עכשיו, אני לא נגד חס ושלום יום השואה הזה. יום השואה הזה הוא זעקה לשואה היהודית שהלך והתפתח, ועם התפתחותו איזושהי עננה כזאת מרחפת על פני הכל, כולל השואה היהודית. זה לא. צריך לבדל אותה. היא הגרעין, ולא היה, אין לזה משהו דומה בכלל בקורות המין האנושי, שהיה פתרון סופי מוחלט למחוק עם. זה צריך להיות במרכזו של אותו יום השואה. ואני מאוד מקווה שזה יישאר ככה. בייחוד בתקופה שאנחנו הולכים ומאבדים את האנשים שהיו שם. כי באמת, אני חושב שעוד 10-20 שנים, פחות 10 שנים, כבר לא יהיה מישהו שהיה בשואה, כי כולם כבר לא יהיו כאן. ואז עוד יותר, אנחנו עלולים לשכוח. ובעצם כבר עכשיו, זה הולך ודור שואה. כבר עכשיו זה הדור השני והדור השלישי, נכון? אתה צודק. זה כבר הדור השני והשלישי, וזה שבא אחריו. ואלה שהיו שם בפועל, תשמע, ובוא לא נחזור על זה, על ההתייחסות שלנו, כעם היהודי בארץ ישראל, אל ניצולי השואה. זה חוזר כל פעם כשמגיע היום הזה, יום השואה הבינלאומי. ביום הזה עצמו. או יום השואה
שלנו. כן, שבוע לפני. שם מדברים עליהם ורואים תמונות שלהם. אז... ואז מראים ויש כל תשומת הלב וכל ההתייחסות, וזה עובר, והם שוב פעם ולמחרת זועקים. ולמחרת זה נעלם. תעזרו לנו. כן, חבל שזה כך. וגם עכשיו בקורונה אנחנו מוצאים כל הזמן באירועים ובעיתונות, אנשים, אתה יודע, שהיו בשואה ואין להם מה לאכול, אין להם מי שמטפל בהם. אז אנחנו טובים בדיבורים פחות במייסה, אפשר להגיד את זה? תגיד אתה, מה זאת? אתה שוב פעם מכליל. אל תכליל. אז תגיד לי מה להגיד. אל תכליל. אבל אני רואה תמונות, אתה רואה מקרים קשים של אנשים, בוגרים, קשישים, שהיו בשואה, ופתאום, זה לא בתוך יום השואה, הם לא עכשיו באור הזרקורים, ופתאום הם נשכחים. אז כמו שאתה אמרת, יש את היומיים האלה שהם מקבלים את כל ההוד והדר, ואז איך שזה עובר? כשהאור כבה בסופו של יום. אנחנו עוברים לשגרה שלנו. שלום, תודה רבה. נתראה. נתראה ביום השואה הבא. ממש ככה. יום, היום זה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט, לא יום שואה, ט"ו בשבט. תסתכל פה, הכל זה ט"ו בשבט. אצלנו בבית, ט"ו בשבט, אנחנו ידענו לפי מנורה אחת, שהייתה, הייתה לנו מנורת ט"ו בשבט בבית. הייתה כל הזמן מאחורי איזשהו ארון, ורק מט"ו בשבט, שהיו מניחים אותה על השולחן, ידעתי, או, זהו, המנורה הזאת היא של ט"ו בשבט, ועוד מעט יבואו הפירות, וכו' וכו'. מה היופי שהיה שם מנורת ט"ו בשבט? למה היא פעם אחת העירה, פעם בשנה בערב ט"ו בשבט? כי מתחת הייתה איזו צלוחית כזאת של כסף, והיא הייתה מכוסה במפית רקומה, מין משהו תחרה כזאת. וזאת הייתה הצלחת של מתן בסתר. ככה למדנו. בדרך, אבי היה מורה מאוד חכם, מאוד, מאוד מפוקח, שידע איך להעביר את כל המצוות בנועם. ואז אנחנו האחים, מכסף הכיס שהיינו מקבלים, היינו צריכים להרים את המטפחת ולשים שמה את המטבע שקיבלנו ככסף כיס. אבל שאף אחד מהאחים לא יראה כמה שמנו. למה? שאח אחד לא יתנשא על האחר, כי הוא שם יותר, והאח השני שלא יתבייש, כי הוא לא היה לו, הוא שם פחות. וככה למדנו את המושג הנפלא הזה של מתן בסתר. נתת? לא צריך חצוצרות. תן בשקט שאף אחד לא ידע כמה נתת ולמי נתת. זהו. זאת מנורה של ט"ו בשבט. אהבתי את זה מאוד. אהבתי את זה מאוד. שמע, אני אומר לך, אני עושה הרבה דינרים כאלה. בהיותי... וכל אחד, אתה אומר, מי רוצה לתרום? אתה יודע, שזה ישיבה או איזה מישהו... זה פעולות חשובות וצודקות. ואז אתה רואה, יש כזה מסך, יוסי מנחם, 100,000 שקל. שלום אמר, 30, כל אחד, אתה יודע, חברת מוסה זה וזה, בר, 90,000 שקל. מניסיוני, כעסקן ציבורי, בימים מסוימים, תבדוק את כל אלה שהשם שלהם רשום עם הסכום. אלה בדרך כלל רק הסכום נשאר, הם אף פעם לא מביאים את הכסף. ואז אני רואה בסוף, ככה, בדומעות עיניי, בחיי, זה היה לא מזמן, שהנחיתי כזה ערב, 250,000 שקל בעילום שם. האיש הזה, אמרתי אותו, רק דווקא אותו אני רוצה להכיר. הוא לא רוצה שידעו, הוא לא רוצה שידעו מי הוא, הוא באמת רוצה את מלוא המצווה. לתת בשביל לתת. וכתב את הסכום הגבוה ביותר בעילום שם, לא ב... אני לא יודע מי זה, אבל אמרתי, הוא הצדיק פה מכולם, שתרם, לא בגלל שאתה רם הכי הרבה, הוא גם לא רוצה שידברו עליו. הוא רוצה בעילום שם. אז זה ממשיך למה שאתה אמרת, מה נדבר שבוע? ברק, תגיד לי את זה. אני יודע מה תגיד לי, אני יודע מה תגיד לי. שרה, מה? שינית. נדבר על שרה ועל ביבי. תראה, שבוע הבא באמת, זה יהיה בשבוע הבא, שכל הייחודים שלא יהיו, יקרו. זה היום האחרון שאני אהיה פה לייחודים. זה בעצם סוג של בחירות, כי מה שלא יתחבר עד אז, כבר לא יתחבר. כן. אתה חושב ויהיה סגר. אז מה אתה אומר, יהיה סגר ויהיו ייחודים, או שלא יהיה סגר ולא ייחודים? תחליט, תן לי הימור. לא, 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 לא יהיו ייחודים, לא יהיו ייחודים ולא יהיה סגר, נכון. אתה צודק. אתה צודק. ואם יהיו ייחודים, יהיו כאלה בלתי... זרזיפים, זרזיפים. לא משמעותיים. כי תזכור מה שפה כתוב. כל אחד, כל אחד, הנה, ועל ידי מריבתיים והציבור ברכה, כל אחד רצה לעלות למעלה, למעלה, על חברו עד שיגיעו לציפור. הם רבו זה עם זה, וזהו, והציפור ברכה. זה הסיפור. חבל שכך. חבל מאוד שכך. פרשת בשלח, תקראו את פרשת המן שם. כל מי שדואג מפרנסה, יכול לראות את המן, סיפור הזה שנפל לנו כל יום, של 2,000 שנה, אוכל בלי סוף. כל אחד ליד האוכל קיבל את המנה שלו, מה שאומר שלכל אחד צריך להאמין שבסופו של דבר, הכל שם מגיע. לא, זה פרשת המן.
אתה יודע, מה קיבלו אוכל משמיים? לא אמרו, מוציא לחם מן הארץ, מוציא לחם מן השמיים. קיבלו אוכל כל אחד, כל אחד לא נשאר רעב במדבר. זה אומר שיש סיכום שגם לא נשאר פה רעבים היום. נכון. בעזרת השם. נכון. אמן. אמן. תודה רבה לך, יורם. פגש שבוע הבא, ונראה איך נגיע לפה, אם בכלל נגיע, בעזרת השם. תודה רבה שאתם איתנו. תהיו איתנו גם שבוע הבא, 22:00 ביום חמישי, להתראות. סלמת.